שלום חברים, ברוכים הבאים פרק מספר 111 של פודפוד. יריב, מה העניינים? 111. יש איזשהו משמעות לפרק הזה, למספר הזה, לעובדה שגם הקבוצה שלי ניצחה וגם הקבוצה שלו ניצחה, וליברפול סיטי עשו טקו, ויש ליגה, ואנחנו באקסטאזה, למרות שירד על הגשם עד שהגעתי לפה בזמן להקליט. יריב הגיע הבוקר סחוט כמו חתול. נותן לי חיבוק, הוא אומר לי, למה אתה, מה זה, למה חיבקתי ספוג עכשיו? כיף גדול. תחבורה ציבורית זה הדבר, חבר'ה. הייתה ליריב יום הולדת ביום שבת. זה נכון. נכון? אני חוגגתי 39 סתבים, כי אני לא חוגג אביבים. והוא קיבל עוגה, אם אתם רואים אותנו ביוטיוב, אז הנה, תראו את העוגה שיריב קיבל. ממש פנסי, פנסי סטאפ. מתנת R&D מרקטינג. הכל זה R&D, כל R&D. לא, זה מתנתי. תודה רבה. אחי, אני מאחל לך יום הולדת שמח. אוהב אותך, וואלק. מקווה שאני לא משגע אותך יותר מדי, ואם כן, אז אני המשך לשגע אותך עוד 39 סתבים. אני חושב בדיוק הפוך, כאילו איך אני לא משגע אותך יותר מדי. אבל כן, חבר'ה, זה... יש לך תובנות מהשבוע האחרון? כן, יש לי תובנה. אני שמעתי שארלינג הלנד לא מבסוט מהאיכות של דגי הסלמון במנצ'סטר. כי שאר הדברים במנצ'סטר באמת ברמה גבוהה, חוץ מהכדורגל. אני מניח חוץ מהארוחת בוקר אנגלית, שזה by definition, אחד מהדברים הנמוכים בדרגת אבל מסתבר, תראה, הוא לא בסדר. אומרים שיש לו קטע כזה, שמשחקים נגדו, בקרן, ברחבה, אז בשביל לגרום ליריב שלו להיות מוסך דעת, הוא משתמש בגזים הטבעיים שיש לו בגוף. הוא מפליץ. ובגלל זה כנראה כל הצוות דאג, וכל הפרמייר ליג דאג להביא לו את הדג הנורווגי שהוא אוהב, כל הדרך למשלוח מנורווגיה. אז הוא מקבל סלמון נורווגי אמיתי. מקווה שזה יוריד את כמות היכולת שלו להשפיע על... אני לא יודע, זה לא פרסומת, אבל כשאני הולך לשופרסל במעדניה, יש דג שכתוב עליו סלמון נורווגי. כן, כי בכל כל הסלמון הוא נורווגי, אבל זה התחיל להיות שקר, והתחילו לצבוע את הסלמון בכתום, ואני לא אכנס לזה, כי אנחנו לא פודקאסט כזה. רגע, אז יש דבר כזה סלמון ישראלי? כן, כי זה בריכות. עזובנו, בוא לא ניכנס לזה, אנחנו לא הפודקאסט הזה של מה קורה בתוך האוכל, ואיך עובדים על כולנו, ואיך הנדסה, וכזה שטויות. התובנה שלי מהשבוע היא, אומנם לא קשורה לפרמייר ליג, קשורה איכשהו לאנגליה, או לווילס יותר נכון. ראיתי את הפרק האחרון שיצא לפחות של רקסם. יפה. והפרק האחרון מדבר על קבוצת אנשים של רקסם. הבנתי. ולעשות לך ספוילר? כן, אכפת לי. כן. על הפרק של הקבוצת נשים? אז הקבוצת נשים שם עלתה ליגה, לליגה המקצוענית כביכול, והם עשו עונה שלמה רק עם ניצחונות. וואלה. רק עם ניצחונות, ואני חייב להגיד... הכסף הגדול, הוליווד האלה עושים את ה-WPL, נכון? WPL? לא, זה לא... הם אפילו לא עולים לפרמייר ליג, כי הקבוצות נשים, זה ליגה מקומית של ווילס. הבנתי. כאילו, גם אם הם הגיעו לליגה הכי גבוהה, זה לא יהיה פרמייר ליג. ואגב, הכסף שם לא קשור, כי הם לא הביאו שחקניות. הם כאילו השקיעו את המינימום, זה השחקניות שהיה להם שם בבית. טוב, כי לצערנו שחקניות, זה הכל נחשב חובבני, כאילו זה לא הפול טיים ג'וב שלהם. מה זה לא פול טיים ג'וב? יש שם איזו ילדה חמודה, היא בת 17, כן? ואחרי שהם ניצחו, היא אומרת, אני לא מאמינה, אני אתמול שטפתי כלים בעבודה, והיום אני כאילו עליתי ליגה. אז כן, לא קשור, אבל כן קשור. אם עדיין לא עשיתי לנו לייק בפייסבוק, אנחנו פודפוד 1 בטוויטר, אנחנו שטרודל פודפוד 2, זמינים בכל הפלטפורמות. ולי יש דעות מאוד נחרצות לגבי דברים שקורים בפנטסי ובפרמייר ליג, בטוויטר, אתם מוזמנים לתקוף אותי. בואו. תראה, מה שעובד בסושיאל מדיה... Bro chose violence. מה שעובד בסושיאל מדיה זה רק אלימות. אלימות ופחד. זה מה שמדליק אנשים. אם אתה רוצה שידעו לך, אנחנו צריכים להיות חשבון כזה שהולך מכות עם שאר החשבונות ורב תהיה אתה, יש לך חשבון. גרי לינקה is a fucky wanker. זה מה שהיה מאוד מאוד חשוב להגיד, כי הבן אלף הזה חושב שאסטון וילה לא מתאימים לטופ 4. Well, think again, גרי. לא, כי לסטר כן מתאימים. לא, אבל הוא... עזוב את זה שבלי קשר, כולנו שונאים את גרי לינקר, כי הוא אחר ישראל, כתב BBC מחורבן, של לכת קאוול.
הם וכל האנטישמים האלה וזונות. לא משנה, אז אנחנו זמינים בכל הפלטפורמות, בכל האפליקציות. אין זמן, צריך להתחיל לסכם משחקים. אנחנו זמינים גם ביוטיוב ובטיקטוק אני מעלה כל מיני שטויות. בוא נעשה משחק. זהו, יאללה, בוא נתחיל. בוא נתחיל. אני אעשה א', תגיד סטופ, ואז נתחיל עם הקבוצה שמתחילה באלף. סטופ! אסטון וילה. אוקיי, עכשיו. אסטון וילה נגד טוטנהאם. אני יודע שהיו משחקים יותר גדולים במחזור, ולא אכפת לי, כי אני רוצה להתחיל להם מאסטון וילה. אני צריך להתמודד. היה משחק, עכשיו בואו נספר את זה ככה, היה משחק מאוד מאוד מסובך, היה משחק מאוד מאוד קשה. יש לאנג' פוסטקוגלו בעיה מאוד מאוד קשה בסגל. איך אומרים? פצועים עד לרמת הלו סלסו וסקיפ. זה הסגל שהוא פותח איתו. באמת שזה לא... כאילו, כל מי שאוהד טוטנהאם, כל מי שמכיר ליגה האנגלית, יודע שהחבר'ה האלה, אתה בכלל שכחת מהקיום שלהם. כאילו, הם באמת, הפצועים בטוטנהאם זה רמה מאוד מאוד קשה. נכון, אין להם עוד משחק באמצע שבוע, כי הם לא משתתפים בעוד ליגות באירופה, אבל עדיין פצועים, שמע, גם מדיסון, כשהוא הגיע לטוטנהאם, כולם אמרו, אוקיי. היה ביקורת מאוד קשה. בזמנו, לפני חודש, אני חושב, ששרון דוידוביץ', על איך שטוטנהאם שיחקה מול... הם שיחקו ב9 שחקנים מול מי? זה לא היה... זה כאילו הרס את נגד מי פירק אותם? צ'לסי. זה היה צ'לסי? כן. אז הם אמרו, למה המשכת לשחק בהיילנד? למה המשכת לשחק כאילו כן, עם השלושה של... איך קוראים לו? של ג'קסון. אז... ואז היה ביקורת של שרון דוידוביץ' שאומר, למה אתה ממשיך לשחק התקפי? כאילו, אני מבין שאתה מנסה להציל את המשחק, אבל בוא, זה לא הגיוני, אין בה שום היגיון whatsoever שזה יצליח, זה כאילו one in a million shot. ואז רואים שלמרות שהסגל שלו זה לא אותו סגל בהמשך, והיא פצועים, ואני אגיד יותר מעבר זה, אני לא חושב שהם בכושר משחק ברמה הזאת, הם נופלים מהרגליים דקה 80, בטח לא עם הערכות של 100, הם כאילו מגיעים למשחקים של 100 דקות, אני חושב שהוא ממשיך בצורה מאוד אמיצה, אני לא יודע אם כבר זה אמיצות וטיפשות, אתה יודע, יש פה קו מאוד מאוד זה, להמשיך לשחק מאוד מאוד התקפי, למרות שאין לו את הכלים בשביל זה. יש לו את סון, יש לו את קולוסבסקי, יש לו עם מה לעבוד, אבל זה לא, כאילו, אני אגיד לך ככה, עם הכלים הנכונים אתמול, הם היו שוחטים אותנו, כאילו ברמה של 3-0, ברמה של ניוקאסל או ליברפול, שחטו אותנו אצלהם במגרש הביתי. אתמול לא היה להם את הכלים לעשות את זה. בלי קשר, כאילו, אתה צריך לדעת איך לשחק עם המלכודת נבדל של אמרי, כי נכון לעכשיו, יש כתבה באתלטיק, עשיתי מנוי לאתלטיק, אתה יודעת, אם מתנת יום הולדת, סתם, היה בלק פריידיי. יש כתבה שלמה על זה שלאסטון וילה יש את המלכודת נבדל הכי אפקטיבית, נכון לעכשיו באירופה. וזה בדיוק הפלן, כאילו, משמעת מאוד מאוד גבוהה, ותראו, 3 גולים אתמול של סון, נפסלו הנבדל. גולים, כאילו, כדור ברשת. זה המשחק שמשחקים. אם אנחנו שנייה רגע נשארים עם טוטנהאם, אני רק רוצה להגיד שזה מקרה קלאסי של הבדלים עצומים בין ההרכב הראשון להרכב השני. חד משמעי. אתה מדבר איתי על כלים, ההרכב הראשון שלו תוכן קבוצות. נכון. ההרכב השני שלו לא מצליח לעמוד מול קבוצות. לא בכושר של משחק, ברמה הזאת, אני יודע, זה באמת למזלנו, שאסטון וילה פגשה אותם בשלב הזה, ואסטון וילה פשוט מאוד מאוד קלינים. אני אגיד לך מה הקטע, זה הרגיש, כאילו, אתה מסתכל על הסטאטס, זה נראה כאילו טוטנהאם הייתה הקבוצה הפייבוריטית, לקחת את זה, אבל אם אתה מסתכל על המשחק, אתה רואה לאיזה קבוצה יש ביטחון, לאיזה קבוצה אין ביטחון. לאיזה קבוצה knows they can do it, ואיזה קבוצה מדשדשים. וזה בדיוק היה הקטע. לווילה היה את הביטחון, ברמה של כאילו, אתה יודע שאולי ווטקינס מפקיע גול שנפסל ונבדל, והוא אומר לעצמו, כי הוא פאקינג אולי ווטקינס כבר, אני אפקיע עוד גול. כי אני פאקינג אולי ווטקינס. ואני אומר את זה, עם כל הכבוד לאולי ווטקינס, הוא אכל המון המון חרא בשנים האחרונות, והוא הבין שאתה ממשיך, והגול שלו היה מדהים, והגול של פאו טורס, כל הכבוד לו, באמת. איך הם הריץ לך? תקשיב, אני רוצה רק להגיד משהו, יש לי הרבה דברים להגיד על אסטון וילה. קודם כל, אולי ווטקינס, סבבה? אני חושב שזה עניין של מאמן שלימד אותו, שאמר לו, תקשיב, אתה חלוץ, וההזדמנויות שלך יגיעו. אז גם אם פוסלים לו גול, וזה לא פעם ראשונה שפוסלים לו גול לעונה. לא, אתה תסתכל בקריירה שלו, אני לא חושב שתמצא חלוץ אנגלי שפוסלו לו יותר גולים מאשר עוד לפני עבר. אז עזוב את הקריירה, אני מדבר מאז שאמרי לפחות הגיע. כן. הוא חינך אותו בצורה שאומר, ההזדמנות שלך יגיעו, אז פסלו לך גול, החמצת, אל תדאג. כאילו, תרים את הראש, עוד הזדמנות תגיע. וכך הוא מתנהג. שמע, אמרי הפך אותו מחלוץ בינוני, לחלוץ שמע, אני דואג בשבילכם שלא יחטפו לכם אותו, ברמה כזאת, הקבוצות הגדולות. כן,
הוא בכיוון להיחטף. הוא בין 27-28, יש לו ניסיון פרמייר ליג עשיר, הוא שם גולים, תקשיב, הגול שלו, לא מדברים על הגול שלו, אני לא מבין למה אף אחד לא מדבר על הגול שלו. שמעתי, ראיתי, דיברו קצת על הגול שלו. תקשיב, זה קליני ברמה של הלנד. שתי נגיעות, רגל לרגל, ישר לפינה, שאיפה שהשוער לא מגיע. גם לא לפינה, זה היה כזה סוג של אמצע, אבל הוא כאילו... הוא ידע איפה השוער מדהים, הוא הפך להיות שחקן מדהים, זה אחד. שתיים, הדבר שני שרציתי להגיד על אסטון וילה, סליחה שאני גונב לך קצת את הטנדר. לא, אני מת לראות אם אתה תגיד את התשור, האם תבלע את הכובע שלך, ואת הגאווה שלך, ותגיד את הבן אדם הבא שלך? לא ידבר על השוער שלך גם עוד יומיים, מחלוקת פה עכשיו 24 שעות. אוקיי, בוא נשאיר את הנקודה הזאת לי, נסיים את הנקודה שלך. תקשיב, אני ראיתי תקציר מאוד מורחב, ראיתי נראה לי מתוך 90 דקות, ראיתי איזה 40 דקות תקציר. תקשיב, אסטון וילה, נראה לי הקבוצה עם הכי הרבה ביטחון משחק בפרמייר ליג היום. כן. שמע, אני לא יודע אם זה farfetch, אני לא יודע אם זה פשוט אני מתלהב בגלל שאתה פה, אבל גם, הרי, איך קוראים לו? רומרו שם גול ראשון שם? לא סלסו, סליחה. שם גול ראשון, אסטון וילה לא נבלה, היא לא שינתה את הצורת משחק שלה. לא, היא לא. היא המשיכה לתקוף, להניע כדור, לנסות, עד שמגיעים. זה לא אסטון וילה שראינו, בסדר, 1,000 אלפי הבדלות, כמו שאומרים? של ג'רארד, כן, ברור. תקשיב, לא נלחצו בשום שלב. גם אתה רואה על אמרי, הוא רגוע, הוא כאילו, יש גיימפליין. עכשיו, ודבר אחרון שרציתי להגיד, על אסטון וילה, זה מוזר, כתבתי הכל ואני זוכר הכל בעל פה. ככה זה שכותבים. אמרתי לך, תכתוב. ברגע שאתה חוטב, אתה אחר כך רוצה להסתכל בטלפון, כי אתה כבר זוכר הכל. הדבר האחרון שרציתי להגיד על אסטון וילה, זה שלפחות נראה, לא יודע, מבחוץ, שיש גיימפלן, אבל אין תבניות. מה זה אומר? זה אומר שפפ גורדולה יש לו את התבניות שלו. זה חייב למסור או לזה או לזה. זה חייב למסור או לזה או לזה. באסטון וילה זה, תקשיבו, יש לנו גיימפלן להניע את הכדור כמה שיותר, אוקיי? למצוא את הפרצה, אבל אין תבניות. כאילו, תרגישו חופשיים. Anyone can score. תרגישו חופשיים to improvise מתי שאתם רוצים. וזה אגב מה שהופך את אסטון וילה העונה, לקבוצה כל כך אטרקטיבית, כיף לראות אותה. כן, אתה לא יודע מאיפה הגול יגיע, ואם כבר אמרת, קבוצה עם המון ביטחון, נלך למפלצת ביטחון העצמי שנקראת אמי מרטינז. כן, בוא, דבר על שוער מספר 1 בעולם במרכאות. א', אני לא הכרזתי עליו, סתם, אני הכרזתי עליו טופ 5, כי הייתי זה, ואתה התווכחת איתי על זה. אנשים אחרים חשבו שהוא נאמבר 1. דרכי, אני לא משחק כבר חצי שנה, והוא יותר טוב ממנו עדיין. בסדר, הבנו שאתה גזען, הכל טוב. אני הייטר, הציוץ אתמול היה בשבילי. אני הבנתי את זה. הקטע עם, באמת, אמי מרטינז, א', הוא, people love to hate him, הוא מה שנשאר מהשאריות של מרדונה, אמרתי את זה כבר פעם אחת, people love to hate him, ברמה הזאת, ואז הוא לקח את גביע העולם, ואז הוא זה, באמת, ורואים אותו, גם מהפגרת נבחרות הקצרה, ראו אותו הולך מכות כמעט עם יציע בברזיל. למה? כי זה אמי מרטינז, כי זה הוא, כי זה האופי שלו. דרך אגב, אני חושב שיש לו, הוא יודע לעשות את השינוי, שינוי מנטלי של לשחק בנבחרת ארגנטינה, לבין לשחק באסטון וילה. עכשיו, אנשים לא סובלים זה שהוא מבזבז זמן, ואנשים, שהוא מוציא את העוקץ מהמשחק, שהוא שומר על הכדור, שהוא זה, אנשים מתייחסים, זה לא כדורגל, זה לא זה. חבר'ה, אם הוא היה בקבוצה שלכם, הייתם מתים עליו. כי הוא יודע לשבור מנטלית את הקבוצה שלה, את היריב. מומנטום. הוא יודע לשבור מומנטום, הוא יודע לשחק את המשחקים האלה, זו רמה מאוד גבוהה. בלי קשר, תראו את ההצלות שלו אתמול. היה לו איזה 6 הצלות באמת מטורפות. ברמה שכאילו, מביאים לו לצד אחד, הוא מציל, הוא חוזר לרגליים ומציל מהפינה השנייה. באמת שיש לו הבנה מאוד מאוד גדולה של איך להיות שוער, כאילו, ודיברנו על זה, כאילו, יש לו המון ניסיון, הוא בא מהליגות הנמוכות באנגליה, מהליגות הנמוכות באנגליה, שיחק בחטף ושיחק, היה בלונים בכל מקום, הוא באמת למד על בשרו וצבר את הביטחון הזה, באמת הוא אכל המון חרא עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע. אני לא יכול שלא להסכים עם זה. כן, כי בדיוק, אתה מבין, אוהבים להסתכל עליו בתור השוער הארגנטינאי. אוהבים לשנוא אותו, אבל שמע, הוא שוער, כמו שאמרת, אם הוא לא בקבוצה שלך, אתה שונא אותו. בדיוק. כי, עזוב אותך שעכשיו המציאו חוק שבדיוק טפל במה שמעצבן בו הכי הרבה עם הפנדלים. לא, עם הבזבוזי זמן. גם עם הפנדלים, אתה יודע מה הפנדלים, אני דווקא הייתי מעדיף שישירו את זה. אבל אתמול, תדע לך, עם כל החוקים של הבזבוזי זמן, ושופטים, אם אתה שואל אותי, קצת חיפשו איפה שאפשר ללכת לכיוון טוטנהאם כמה שיותר, כי בנבדל שנפסל, הנבדל הכי קטן שראיתי, כאילו, וגם אחר כך חיפשו פנדל בשביל טוטנהאם. אני חושב שהשופטים ניסו, דווקא אני חושב שהוא למד לשחק בגבול של בין בזבוז זמן,
לבין, כמו שניוקאסל למדה לעשות, להמשיך לשחק את השיטי שלהם, אבל לא לעצמם את השופטים. כי למדו איך להתמודד, איפה הגבול של השופטים עומד עכשיו. נכון, כן, נכון. בניגוד ללואיס דנק, ונגיע לזה בהמשך. אוקיי, יש לך עוד משהו להגיד לאסטון וילה, שאנחנו עוברים למנצ'סטר יונייטד? אני מאוד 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 מאושר, כיף להיות אוהד, אני לא רוצה להיות פסימי, אני רוצה להיות אופטימי, מקום 4. רגע, מילה טוטנהאם, זה הפסד שלישי ברציפות שלהם. כן, אנג' פוסטקוגלו, לא רק זה, אני חושב שהעובדה היא פשוט שהסגל שנשאר לו לעבוד איתו, לא ברמה של פרמייר ליג, אני באמת לצערי אומר את זה, אני מאוד אוהב את מה שהם הציגו, אבל אתה רואה 3 משחקים שהם כובשים גול ראשון ומפסידים. בסדר, היה את השיט שואו בצ'לסי, והיה את הוולפס, ועכשיו היה אסטון וילה, ועכשיו יש להם את סיטי, אם אני לא טועה? יש להם את סיטי פעם הבאה? לא יודע, קיצר, לאן פוסטוקולו יש עקומת עלייה מטורפת, ועקומת שיפור עכשיו, ואנחנו נאחל לו בהצלחה, אני מאחל שיחזרו הפצועים בגדול. כן, שמנור יחזור גם. בדיוק, שמנור, מדיסון, רישרליסון, לא יודע, רישרליסון גם פצוע, נכון. פריסיץ', כאילו, כל כך הרבה. לא חסר. באמת. נתקדם אליך. אני רק... טוב, כן. נגיע לליברפול סיטי בסוף, מבטיחים. כן, אני רק רוצה להגיד רגע משהו אחרון על טוטנהאם, שכאילו, אל תשכחו, בואו, כולנו לא נשכח. אחי, זו העונה הראשונה זה מדהים שזו העונה הראשונה של המאמן הזה. ההישג הזה שלו, הוא היה... זה עדיין לא הישג, הוא עדיין לא, האובר אקספקטיישן שהיה, לא היה טירוף. עכשיו זה כאילו לא... כן. זה כאילו, עכשיו יש את התיקון, אבל זה לא באמת מאשמתו. כאילו, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, בוא נפטר את המאמן. לא, זה לא אשמתו, אין לו סגל. לא, מה קשור, לא קשור. לא, כי מאמנים אחרים, גם זה מחזיר אותנו למה שאמרנו, שההבדל בין ההרכב הראשון שיש לו בראש להרכב השני, היכולת, כאילו, האיכות. זה צ'מפיונשיפ, אני באמת, לא יודע אם לא נעים לי להגיד, אבל לא משנה, תחתית הטבלה. תחתית הטבלה, וכן. אוקיי, אתה ראית את הגול של גרנצ'ו? בוא נדבר על מה שקרה לאברטון. בפודקאסט... מה קרה לאברטון? לא, תן לי אבל לעשות את הבילדאפ כמו שצריך. הדבר הכי נורא שיכל לקרוא, אברטון, זו קבוצה שחוותה דבר מזעזע, הפסידו במשוואת, החליטו שהם הפסידו כזאת כמות של כסף, הם אמרו הפסדנו כזאת כסף, הביאו מישהו חיצוני, בדק את כל הדבר הזה, ונתנו להם את העונש הכי קשה שפעם נתנו פעם בפרמייר ליג, למיטב זיכרוני, 10 נקודות דידקשן. ואז, צריכים להתאגר, ויש לך את המאמן שמדבר ככה, והם הולכים להתמודד מול מנצ'סטר יונייטד, ומנצ'סטר יונייטד באמת, הקבוצה הכי הפכפכה בליגה, לפי מה שכולנו מכירים, הכי, לא אובר פרפורמינג, איך קוראים לזה? אנדר פרפורמינג מכל הטופ 6, כאילו הם רבים שם עם צ'לסי, אבל, ואז אתה הולך לשחק בבית, עם האוהדים שלך, וגודיסון פארק היה בטירוף, היה באמת אתה... ראית מה הם עשו בדקה העשירית, כן, עם הכרטיסים האדומים? כן, היה להם כאילו, באמת היה להם, הם באו עם תוכנית מטורפת, הם באו בטירוף לפתוח את המשחק הזה, ואז קורה להם הדבר הבא, אחרי 10 נקודות שהם הורידו להם, אחרי 3 דקות, הם מקבלים גול, מה זה גול? גול שאם אתה יושב ביציע ורואה את זה נגד הקבוצה שלך, אתה אומר לך, פאק. פאק, זה כאילו, kick you when you down, אז המספרת הזאת, למרות שהיא הייתה, hi, up there, they kick them while they're down, גול מטורף, גול אחד היפים, אם לא הכי יפה, אני לא קשה לי להאמין שנראה גול יותר יפה מזה העונה, ובישל אותו, לא אחד מחברנו הטוב, דלות, וגרנצ'ו מנסה, אתה יודע, גרנצ'ו סך הכל ילד, יש לו... בן 19, בן 19, יש לו המון עוד מה ללמוד ולהתפתח, אבל באמת זה היה... הוא כמו ילד גם, אחר כך שמראיינים אותו בסוף המשחק, גרנצ'ו, הוא כמו ילד, הוא אומר, אני נפלתי, אני לא ידעתי אם זה נכנס, פשוט שמעתי את הקהל. וגם הנאיביות. זה הבעיטת התאבדות כזאת, אני אנסה, אני אגיע לכדור מקסימום, והוא מביא אותו, באמת זה יצא לו... מושלם. מדהים. מושלם. וכן, אני זה שמלכלך על דלות הכי הרבה, ובישול יפה של דלות. אבל גרנצ'ו עשה שם את ה-90%, כאילו אין דבר כזה. אבל שמע, תראה, גרנצ'ו פתח בצד שמאל, סבבה? ורשפורד בצד ימין. עכשיו, רשפורד אתמול היה לו משחק סביר, לעומת השיט שואו שהיה לו עד כה העונה, ואני לא מדבר בכלל על הגול, הוא כאילו, הוא ניסה לעשות כדרורים, הוא הצליח לשחרר כדורים, הוא כאילו... מה, אתה אוכל את ההוגה עכשיו? אני אתחיל לאכול את ההוגה, תוך כדי שאתה מדבר על יונייטד. אני לא אוכל בתוך המיקרופון, אבל יש לך המון מה להגיד. אם תאכל בתוך המיקרופון, זהו. אתה יודע... זורקתי מהפוד, מתנת יום הולדת, זרקנו אותך מהפוד. לא, יש לי בעיה עם רעשים באוזניים, אז תאכל עם פה סגור. מה, זה קפוא עדיין? לא, תן זה עוד קצת. אוקיי, סבבה. שתקבל את ה-room temperature. אז רשפורד שיחק סביר, אבל
מה ההבדל בין גרנצ'ו לרשפורד? אם רשפורד אתמול היה פותח בשמאל, והכדור הזה היה מגיע אל רשפורד, הוא אפילו לא היה מנסה מספרת. חד משמעי. תמיד זה ביטחון של שחקן. עכשיו, אני לא אומר שלגרנצ'ו יש ביטחון, פשוט הוא כל כך יעיר וצעיר. כן, שבוע שער לעצמו. וזה, אז הוא אומר, קוסם, אני גם ככה. יש לי עוד הרבה בקריירה, אני כן, יכול ככה הוא לא נותן לפתוח כל משחק. בוא ננסה, ווואלה הצליח לו. כן. ואז כאילו, באמת, שמה, אברטון חזרו למשחק, אברטון היו צריכים כאילו לרדת למחצית. היה להם מלא הזדמנויות. ביתרון 2-1, 3-1. יונייטד למרות השער הנפלא הזה, שיחקה גרוע. הרעיון אחר כך עם מי יודענו, נו, פיני, מה אתה אומר? תנח ברונו, מי? לא, המאמן של... דייץ'. המילה שהוא אמר הכי הרבה הייתה, created opportunities, created, כאילו... והם באמת יצאו. הם יצאו מלא, הם בעטו יותר לשער מאשר... היה להם יותר בעיטות לשער מאשר זה. נכון. משחק כמובן ממש טוב של אוננה, כמובן. אוננה, כן. הביא לי 9 נקודות בפנטזי. The gift that kept on giving, הבן יש אותו כבר היחידי שנראה לי בהיסטוריה של המשחק שיש לו אותו מתחילת העונה, והוא החזיר לו 3 ברצף. טירוף. מה שכן, ואז כמובן במחצית השנייה, יונייטד במזל לא ירדה בפיגור למחצית, ואז בדקה בערך 60 ומשהו, אם אני לא טועה, היה פנדל דקה 56. ופה העלילה מסתבכת. לאנשים שהחזיקו את ברונו פנטסי. כן, כאילו מה פתאום החלטת להיות גבר ולתת לרשפורד פנדל, טמבל. גבר. מחוץ לעולם הפנטסי. כן. על המגרש מעריכים אותך. על המגרש, תראו שיש פה אליימנט של אקט, של נתינה, של צוותיות, של בדיוק הדבר הזה שדיברנו כמה פרקים אחורה שחסר ליונייטד, זה היה מאוד מאוד מעורר. אגב, אני נכנסתי לגביע של רן מוסמן, ונראה לי בגלל ברונו, בגלל שהוא גבר, אז כנראה שאני אעוף מהגביע. כנראה שאני אעוף מהגביע. לא, אבל כן, מרסיאל בהתחלה קיבל צהוב על התחזות, השופט הלך לבר, האמת שבהתחלה אמרתי מגיע לו צהוב על התחזות, וככל שראיתי את זה יותר בבר, אמרתי כן, זה היה פנדל של אשלי יאנג, מכל האנשים, אקס יונייטד. הוא כל כך, הוא באמת שזה מדהים, כמה בכל משחק הוא חייב להיות מעורב באירוע המחולל, תמיד. כן, שמע, לא באמת, רוב המשחק, הוא בן 38. לא, עדיין, אבל גם לטוב וגם לרע, אני אומר, התקרת ההצלחה שלו, המנעד שלו לדבר מאוד מאוד חיובי, הוא מאוד מאוד גבוה, וגם למאוד מאוד שלילי, כאילו, זה הגיע לרמה הזאת. הוא שם, הוא... כן, ואז כמובן רשפורד שם את הפנדל, אתה ראית איזו קונספירציה שאני חייב להגיד, כשרשפורד שם את הגול, אני גם ראיתי, רשפורד, אחרי שהוא שם את הגול, קודם כל הוא לא חגג, יותר מדי, והוא כאילו רצה לרוץ לכיוון הספסל, וברונו או מישהו עצר אותו, או מגווייר. גם כשאתם מנצחים יש דרמה בחדר הלבשה. FC הוליווד, דיברנו על זה. FC הוליווד. אבל שמה, זה כאילו, הוא רצה, נראה לי היה לו מה להגיד, אתה יודע, על הספסל. למרות שבונה, קודם כל תנח לא היה בספסל, הוא היה ביציע בכלל, כי הוא היה מורחק, אבל כאילו, אני מנסה להבין, אם יש מישהו שגיבה אותך יותר, אין מישהו שגיבה אותך יותר מתנח והספסל הזה, אבל יש בעיה עם תנח. בשיט שואו שאתה קורא לו עונת 2023-2024, כן? מה אתה מסתכל על הספסל? מי אתה בכלל, יא טמבל? כאילו, אני לא מתהפך עליו. בוא נלך לצד חיובי יותר, זכותך, אני איתך. אני לא רוצה שתהפך עליו, כי אני יודע שעמוק בפנים אתה אוהב אותו, וזה בא מהמקום של אהבה. אני מעריך אותו בתור פרודקט של הזה שלנו, אבל אתה יודע. מה עם מגווייר? כפרה עליו. כפר עליו. אתה יודע מי עוד מסכים איתך? שמעת עליו. אם אתם לא יודעים, יש משהו מאוד מאוד ויראלי על שר כלשהו בממשלת גאנה, שעלה בפרלמנט ולכלך. כן. הארי מגווייר בלייב, זה לפני שנה או משהו כזה. נכון. הוא ממש אמר, אתה גרוע כמו, כי זה קטע מאוד מאוד משעשע, שהוא השווה את הארי מגווייר לאיזה משהו לא מתפקד בממשלה, ובשבוע, שבועיים האחרונים, הוא חזר בו. וואלה. בפרלמנט, הוא אמר... תשלח לי. כן, כן, כן. הוא חזר בו והוא נתן אישור. ממשלת גאנה, מגנה בזאת, חוזרת בה, עשה ריטרקשן, ואמר, הארי מגווייר סיים את מסע הרידמפשן שלו, מבחינת ממשלת גאנה. שמע, הארי מגווייר, כאילו, our rock at the back.
לגמרי. באמת, הוא כאילו, הוא עשה לעצמו, תקשיב, דיברנו על זה גם פרק שעבר, נראה לו לפני 2 פרקים, הוא קודם כל הטופ פרפורמר, כן. הוא וסקוט מקטומני, שאגב סולשר בפגרת נבחרות התראיין ואמר, הוא אמר, לא סתם נתתי לארי מגואר להיות קפטן, ולא סתם שמחתי הרבה על סקוט מקטומני. הוא אמר סקוט מקטומני בגלל שהוא פרודקט של האקדמיה. כן. סקוט מקטומני, גם אם הוא לא משחק טוב, גם אם הוא עובר תקופה לא טובה, הוא ירד כאילו מהדשא, לא תמצאו פיסת בד יבשה אצלו. כן. ועל ארי מגואר הוא אמר שיש לו מנטליות ממש מגניבה, כאילו טובה, שאתה לא יכול לא להסכים לזה. תקשיב, ארי מגואר היה בדרך החוצה מהמועדון הזה, והיום הוא תופס לוורן את המקום. עכשיו, בהתחלה כולם מרימים גבות, ויש גם את הגולדברידג' האידיוט הזה, שגם אומר מה וזה ארי מגואר על וורן, אבל, שמע, תסתכל רגע נתונים בשטח, נכון? אנחנו אנשים של מספרים, נכון? אנחנו אנשים של מספרים ושל... של עובדות. של טוויטר. לא, גם וורן, גם קסמירו. קסמירו לא פתח, נכון? קסמירו פצוע. אוקיי, אז... אנחנו עוד שנגיע לעמדה הזאת. כן, אז עוד שנייה נגיע באמת נסכם את זה בשטויות מחוץ, off the pitch של יונייטד, אבל... אוקיי, אז יש לנו 2 דברים להגיד על העמדה הזאת. אז כן, ארי מגווייר, כל הכבוד, כמו שאמרת, הרוויח מחדש את החולצה, משחק בשביל המועדון, מקטומני תמיד שיחק בשביל המועדון, פשוט זה עניין של... נקרא לזה, אני קורא לזה דיאלוג בינו לבין ברונו, כי ברונו לא בא מתוך המועדון, הוא משחק משהו אחר. אני חושב שתמיד יהיה איזה קונפליקט פנימי עמוק בפנים, אבל אם החדר הלבשה הזה בסוף יודע לעבוד ביחד, זה עולם אחר. כן, וכל הכבוד למגווייר, אגב, אני מהיום הראשון תמיד אהבתי, אגב, מגווייר תמיד אמרתי פה בפוד שיש לו כדורגל, והוא היה צריך כאילו to step away from it. הכל בסדר, אני זה שתמיד צחקתי על מגווייר, לוקח על עצמי את העובדה שאני זה שתמיד הסתלבטתי על מגווייר. נכון, ואני לא יודע, לא לקח את זה בחזרה, זה היה מצחיק באותו רגע. אני לא יודע אם זה עבודה של הפסיכולוג, או שהוא לקח פסיכולוג באופן פרטי, באמת. והוא הצליח to step away from it. כן, כן, כל הכבוד. כשהוא עדיין בתוך המועדון, אני חושב שזה מאז שבקאם דיבר איתו, אני חושב שזה עשה את כל ההבדל. לא צריך פסיכולוג, צריך שבקאם ידבר איתך. וכמובן מרסיאל שם מבישול של ברונו, נתן קטנה מעל פיקפורד, שזה בסדר, אני כאילו מרסיאל דעתי אפילו בינואר ימכר. כן. למרות שבגלל הפציעות של הוילנד, הוא קצת זה, יש מצב שלו. בוא נדבר רגע בוא נדבר קודם כל על מה שקרה במשחק, ואז נצא רגע מחוץ למשחק. עמדת הקשר האחורי של מנצ'סטר יונייטד. הגיע מישהו חדש, פנים חדשות, קבלו אותו. פנים חדשות למי שלא עוקב אחרי יונייטד, אבל כן. אני אין מושג מזה. קובי מיינו, יש לו שם של ישראלי, קובי. יעקב אולי, לא יודע, יעקב מיינו. וואו, איזה שחקן. מאיפה זה? מהאקדמיה? לא, מאיזה... הוא אנגלי? אנגלי. אללה. מהאקדמיה. איך אתם אוהבים אקדמיה? איזה אקדמיה טובה יש לכם, אה? איזה דברים יפים יוצאים משם לפעמים? לפעמים. כן. גרינווד. אז קובי מיינו נתן אתמול משחק, קודם כל הוא הציל גול מהקו. הציל גול מהקו. זה הדבר היחידי ששמתי לב אליו, ואמרתי, הוא עשה משהו, זכרתי שהוא עשה משהו, הרי לא עקבתי כמו כל המשחק, תקשיב, שחקן מהיר, קשר אחורי מהיר, טכני, ראיית משחק מדהימה, לא מושג כל זמן לצדדים, וזה מחפש קדימה, באמת נחת קצת, לוק שואו חזר, לעמדת המגן השמאלי, שזה גם, הוא גם שיחק טוב, הייתי בטוח שהוא לא יתהיה משחק טוב, כי זה משחק התחרותי הראשון שלו, וואלה, נתן משחק. וזה סתם כזה, ככה. עכשיו, אתם זוכרים מה אמרנו? לפני כמה פרקים. בתחילת העונה. ממש, אחרי 2-3 משחקים, 3 מחזורים, ישבנו פה, והבחור סיכם לי, סיכמנו את קסמירו, והתפקוד שלו, והפרפורמנס מול מה שזה, וחברי פה הטוב אמר בדיוק את מה שיצא בתור טרנספר מרקט בשבוע האחרון באיזה ציוץ. הוא חושב על קריירה בערב הסעודית. לא שיט, שרלוק. זה מה שזה צריך טוב. בן 31, אין לו כוח לרוץ כבר, רואים העונה שאין לו כוח לרוץ. הוא בטח העונה שעברה התאמץ הרבה כדי, אתה יודע... בשביל להרשים. להרשים ולעורר עניין. לא משנה, הוא כן. אנחנו מדברים על קסמירו אגב. קסמירו כמובן. וגם ורן, קיצור. let's wrap it up, סדקנו, אנחנו אמרנו את זה קודם, ואם לא ידעתם... אמרנו לכם, אנחנו לא, we hate to say I told you, but we told you. We told you so. We told you so. אוקיי, ביום שבת במשחק שנץ, מנצ'סטר סיטי אירחה את ליברפול.
וזה היה. וזה היה המשחק. שאלה, מה יש לדרווין ניונז נגד פפ גוארדיולה? מה קרה שם? אין לי מושג. אני הייתי בטוח שהוא רוצה למסור דש שפפ מנסה למסור דש איך קוראים לו? לביאלסה? איך היה עם ביאלסה והוא כזה? מה אמרת? והוא כזה, סתם, תראו, זה משחק, תמיד זה משחק ברמה מאוד גבוהה, אני לא יודע מה היה אלטרניישן, מה, אלטרניישן אומרים? יש מילה כזה. אלטרנטיבי כאילו? לא, אלטרניישן, שאילו אנשים מדברים, מה היה אלטרניישן? זו מילה באנגלית שאני לא מבין, אבל אין... אקסצ'יינג' אולי. כן, אקסצ'יינג', אבל מילה יותר יפה. אלטרקטיישן. טוב, תכתבו לנו בתגובות. אתם יודעים על איזה מילה אני מדבר. בכל מקרה, כן, היה שם איזה כסח, היה מאוד מאוד, לקראת הסוף היה כסח מאוד מאוד גדול, שופטים וזה, וקלופ ופפ כמובן, ואז מישהו, ואז הוא אמרו, למה קלופ התערב, או פפ אמר, אז קלופ אמר, כן, אין לי מושג מה קרה ביניהם, זה ביניהם וזה, ובסוף הוא הרחיק אותו, אז הוא אומר, אז אמרו את פפ, למה הוא הרחיק אותך? אז הוא אומר, מה קרה? אז הוא אומר, למה קלופ התערב? אז הוא אומר, כי קלופ חזק יותר ממני, זה למה הוא התערב. כל מיני שטויות כאלה של פפ וקלופ, זה ממש היה מצחיק. זה היה הרבה פחות מצחיק הפעם. מה שהיה יפה בכל הסיפור הזה, סיטי, היה להם סיכוי מאוד מאוד גבוה לקחת את זה. כל ה-XG הלך לטובתם, הכל הלך לטובתם. דוקו, אני סיים עם 11 דריבלים. וואו. זה הכי גבוה שקרה בשנתיים, ששחקן סיים בשנתיים האחרונות, 11 דריבלים במשחק אחד, הוא פרפר את מיודענו טרנט אלכסנדר ארנולד, שמכל האינברטינג הזה שהוא למד בנבחרת, הוא שם את הגול מעמדה מאוד לא טרנט אלכסנדר ארנולד, הוא זיהה את הזה, נכנס פנימה, עשה שם גול לשוויון, כמובן הלנד בגול הראשון. אני חושב שאליסון היה במשחק לא משהו, אבל השיפוט הלך קצת לטובתם. שמע, אני חייב להגיד שהמשחק גם לא התרומם לרמות יותר מדי. לא, הוא היה ממש פלט, הוא היה ממש שטוח כזה, לא... היה עצבים, רואים, אבל לא היה ברמת ה... ובוא, לדעתי, עם כל הכבוד לארסנל, ויש כבוד לארסנל, אלה שתי הקבוצות הכי טובות בפרמייר ליג. כן. זאת אומרת שכאילו... המנצחת האמיתית מליברפול סיטי הייתה ארסנל, בגדול. כן, לא, אבל אני אומר כאילו, זה שתי קבוצות הם לא יכלו להרשות עצמם לאבד יותר משתי נקודות פה, אתה מבין? לא. כאילו, הטקו היה תפור לשניהם, וזהו, שמע, ליברפול באמת נראה טוב, בואו לא נשכח שליברפול וארסנל, הקבוצות היחידות בפרמייר ליג, רק עם הפסד אחד, ליברפול באמת חזקה, עוד שנייה, יונתן פוגשת אותה, ואני, לאור מה שקרה העונה שעברה, עם ה-7-0, אני קצת מודאג, אבל לא יודע. בוא נקווה שיונתד איכשהו תעבור את המשוכה הזאת. דוקו באמת הוא השוקולד הבלגי החדש המועדף עלינו. וואו, יריב, זה היה גזעני. כן? אסור? טוב, תחתוך את זה. אני לא חותך שום דבר, אני פשוט אסמן שיש בזה שפה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? זה הכל מאהבה, אבל, אתה מבין? נכון? זה כי אני got lost in translation. טוב, בסדר, הבלגי החדש, כי יש את הבלגי ישן, הבלגי הישן לא מתפקד, הוא... בלגי ישן, לא, בלגי ישן. הג'ינג'י, הבלגי הג'ינג'י. ראיתי אותו, באיזה סרטון, הוא עושה נטמגס לאנשים בלוס אנג'לס. תדע לך שסיטי, אני עכשיו מקריא לכם כל מיני דברים, כי אני מנוי לאתלטיק, אז אני יודע מלא נתונים עכשיו. וואו. סיטי עם הממוצע של אחוזי החזקה, הכי נמוך מאז תחילת עידן פפ, מתחילת העונה. כן, אבל בוא אחי, זה בא נגד ליברפול. לא, בממוצע העונה. כל העונה? העונה, מסתכלים על העונה. וואלה. פשוט בירידה. הלנד מגיע הכי מהר ל-50 גולים בפרמייר ליג, 48 משחקים, שובר את השיא של אנדי קול, ממרץ 95, שלקח לו 65 משחקים, שזה רק מראה לכם עוד פעם למה החבר'ה בברקזיט, אוקיי? הם נגד זרים, כי הם לא רוצים שזרים יבואו, ויקחו להם את כל העבודות, ואת השיאים, כאילו. זה היה בידיים אנגליות המון שנים, מאז 95. למרות ששירר מאוד רוצה שהארי כן יעבור. אבל נראה לי שאנדי קול לקח את זה משירר, כאילו. לא, שירר עדיין טופ סקורר. לא, אני מתכוון, לא, ברור. לא, אני אומר... כן, את השיא הספציפי הזה. את השיא הספציפי הזה. כי ממציאים שיאים, כי צריך לכתוב עיתון. טוב, אופטה, תקשיב רגע. בוא נמשיך רגע עם... דרך אגב, הקבוצה היחידה שהלנד עדיין לא הפקיע מולה, היא ברנטפורד, הוא שחק מולה משחק אחד, ולא הפקיע מולה, וברגע שהוא מפקיע אותה, אז יש לו 20 ניקובים בכרטיסייה, והוא מקבל קפה חינם. סלמון חינם. הוא מקבל סלמון חינם. טוב, ניוקאסל אירחה את צ'לסי,
ובבוקר ראיתי משהו מאוד משעשע, מעין כזה סייקל כזה, צ'לסי ממנה מאמן חדש, אחרי זה משחקת חרה, שלב הבא, מישהו אומר, גם רומא לא נבנתה ביום אחד, שלב הבא, פטרת את המאמן, שלב הבא, ממנה את למפרד. את למפרד, כן. עד סוף העונה, וחוזר חלילה. תראה, לניוקאסל בבית זה פורטרס, זה גם ככה היה סיכוי מאוד נמוך לצ'לסי, בנוסף צ'לסי פשוט לא היו מספיק טובים. וכמובן איך אפשר כאילו בלי הכרטיס אדום, בלי כרטיס אדום. כן, ג'יימס כזה, בדיוק כתב, ג'יימס כתב בזה של... אני מרגיש חזק. אני מרגיש חזק, אני פיט, וזה פתח על עצמו עין ברמה הכי גבוהה. למזלנו פתח על עצמו עין ברמה המטומטמת, כי הוא הוציא לעצמו אדום, מי שהביא אותו בפנטסי, אני ממש מתנצל. מה זה מינוס קבלים על אדום, נכון? כן, בדיוק. מינוס ולחטוף 4 גולים. כאילו, אתה יודע, אני לא יודע באיזה שלב הוא יצא, אבל באמת, ניוקאסל נראה טוב, ג'ואלינטון חזר, אנטוני גורדון, אני שוקל להביא אותו בפנטזי, הבאתי אותו לקבוצה השנייה שלי, אלכסנדר איזק, כמובן עם בישול של לואיס מיילי, בן ה-17. יש לו אסיסט בפרמייר ליג, ילד בן 17. אני בן 17 התעלפתי פעם מלעשן הרגילה. הוא מביא. אפילו בלי חלב, זה לא הייתה נרגילה עם חלב, סתם, היה לי בעיית התעלפויות שלי כתב. ג'ואלינטון, גאודון, לסלס, באמת, כאילו, זה היה משחק של ניוקאסל, כמו שהם פירקו אותנו בתחילת העונה, ניוקאסל הבית נראית ממש טוב, צ'לסי נראית רע, תיאגו סילבה עם טעות של זקן בן 39, אחרי כל הרמות שלו, אנחנו מרימים לך. טעות שפשוט נתן לג'ואלינטון מתנה. כן. אני אסכם קצת עכשיו את משחקים שאתם, אולי שכחתם שהיו קיימים, אבל הם מאוד מאוד חשובים, אתם שואלים אותי. אז לוטון נגד קריסטל פלאס, הניצחון הראשון של לוטון בפרמייר ליג בבית, מאז 1992. הניצחון השני שלהם לפני זה היה באברטון, הוא היה ניצחון חוץ. פעם ראשונה שפלאס פותחים אוליסה, הוא חזר. איזה גול, באמת מבצע אישי הוא עשה להם את הגול הזה, הם לא היו מספיק קלינים, באמת זה היה משחק, כמה המשחק נגמר? 2-1 ללוטון. 2-1 דקה 80, כאילו, קריסטל פלאס נראה לי הובילו, לא, לוטון, קריסטל פלאס סימקה, כאילו עם אוליסי, אני אגיד לכם משהו עכשיו, אתם לא יודעים, אתם יודעים מי זה קמינסקי, אוקיי? איזה שם כזה נפוץ, קמינסקי הפולני, בשער של לוטון, יש לו הופעה ממש מרשימה, פלאס היו עם 16 בעיטות לשער, 8 למסגרת, 7 הצלות של קמינסקי. עכשיו, אתם לא מבינו, זה משחק, זה לא אפילו המשחק עם הכי הרבה הצלות שלו, המשחק הראשון היה מול ברייטון, בתחילת עונה עם 8 הצלות. אבל ברייטון פירקה אותם אז, כי זה היה ברייטון מול לוטון, אבל הוא באמת, כאילו, העבודה, הוא עובד כל כך קשה על המגרש שזה לוטון, בגלל שזה לוטון, אבל אתמול, 7 הצלות האלה, סוף שלשום, סוף הובילו לניצחון, כאילו. זה היה ממש, כל הכבוד, באמת, לצערם, קריסטל פלאס עוד לא שם, כאילו, הם צריכים להיות שם, אני לא יודע איך הם לא שם. תגיד, אתה חושב שהם לאט התחילו להידרדר לכיוון, אתה יודע, כמו שרוי הודסון אוהב, להילחם כזה שם על הירידה? לא צריך, כי יש קבוצות הרבה יותר גרועות מהם. אני חושב שהם יהיו בסדר, הם באמת יהיו בסדר. אני לא... לוטון אגב עולה מעל הקו האדום. אבל תדע לך שהיו חילופים טובים, אוליס הכניס את... לא, הקטע הטירוף, באמת שזה היה דקה, שתבין כמה זה היה נפיץ, דקה, זה שיחקו עד איזה דקה 102, דקה 100, לרמה מרים לאוליס שנוגח בדיוק מעל הרשת העליונה. נכון, ראיתי את זה. 2 דקות אחר כך, הרמה של אוליס מוצא את הראש של לרמה שפוגע בחיבור, כאילו בדקה 102, כאילו היה... זה מאוד מאוד כיף שלאחרונה, הדקות האחרונות, הערכות האחרונות מספקות כל כך הרבה דרמה, ומכאן אתם רוצים לקבוצה ששחזרה את הדרמה של דקות האחרונות, שזה היא ווסטהאם, בדיוק, מול ברלי, בבית. ואיך קוראים לו? סוצ'ק, עוד פעם, נכון? זה היה משחק מאוד מאוד... מה יש לו סוצ'ק כזה? מה, הוא נהיה סקורר פתאום? אתה לא שיחקת פנטסי לפני שנתיים, אז אתה לא יודע ש... לא, אני לא מתנסה, אני אומר, הוא כבר היה שם, הוא כבר היה תקופה שהוא היה מאוד מאוד... אני זוכר. היה תקופה שהוא היה מאוד מאוד... בעונה הטובה שלהם הוא שם הרבה גולים. שימו לב שווסטהאם כמובן שיחקה בלי אנטוניו ובלי בואן. בלי בואן. היא פתחה עם דני אינגס מקדימה. שלא עזר יותר. לא עשה כלום. לא עשה יותר מדי. אבל באמת החילוף של מויסס בסוף עשה טובה והחליף שם את מי הוא שם?
טוב, הוא לא עשה את הגול, אבל הוא כמעט היה שם. בחור בשם מומבה. כן, שמע, אבל... מובמה, שכן, הוא לא שם את הגול, אבל הוא כאילו שם את הגול, בסוף זה הגול עצמי של אושי. קודוס ביטשל גם את השער הזה. וואו, איזה שחקן קודוס, איזה שחקן. וואו, פשוט שחקן. מה זה? באמת, כאילו... הוא עושה מה שהוא רוצה. אם הוא היה פצוע, הווסטהאם הייתה מתה, אבל באמת זה היה משחק מאוד מאוד... למה אתה מנחס לאילן, מסכן? לא, אבל אני אומר כאילו, לא, גם, תחשוב, גם אנטוניו, גם בואן וגם תיקח את קודוס. קודוס הוא אחד מהטלנטים הכי מטורפים שהגיעו לווסטהאם, הוא פשוט בישל את שתי הגולים, הוא שחקן, תענוג לראות אותו, ואנחנו מאוד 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 מבסוטים מכל הסיפור הזה. כן, אם אתה שומע מוזיקה, אגב, יש פה מוזיקה במשרד. אני מנסה להשתלט על הרמקול מרחוק ולהנמיך, כי אנחנו לא שולטים, זה לא... עכשיו פשוט 10:30, ואנחנו צריכים לסיים מתישהו, אנחנו פשוט מאוד נהנים פה, אז לא בא לנו. כיף לנו. לא בא לנו. כן, כן. אבל לוטון ניצחון ביתי שני, תקשיב, כל דבר, כל גול שלהם, כל זה שבירת שיא, וזה כיף, וזה מגניב, כל מימוד מקבלים את הניצחון הראשון שלהם בבית. אני לא חושב שהם ירדו, כן, אגב, לא זה. מה זה משנה, אבל אנחנו פה בשביל המסע. נכון. שמע, מכל האנשים שהיו יכולים להציל מישהו ולתת לו 3 נקודות לארטטה, אבל כאילו תראה, יש נקרא... רגע, עצור. אם היית שואל אותי, ארטטה צריך גול בדקה ה-89. מי יביא לו אותו? שים כסף על מי ישים לך אותו. הבן אדם האחרון שאני אומר, לפחות לפי העונה הנוכחית, זה קאי האוורץ. נכון. אבל מסתבר שאם המאמן נבחרת הופך אותך למגן שמאלי, אתה רוכש קישורים, או שאתה נזכר איך לשים גולים. כאילו, היה לסיכויים לרמזי, לחזור לחיים, לעלות בארסנל ולהפקיע גול יותר מאשר לקאי האוורץ. כן. ברמה הזאת. ואגב, ברנטפורד בחוץ זה אחד המשחקים הקשים, ברנטפורד מאוד קשה לנצח אותם שם. כן, אבל הם לא הצליחו לתפקד. ברנטפורד לעונה לא משהו, בוא נגיד שהם גם לא... הם בבעיה, וארסנל גנבה שם בדקה 89, וזה היה מאוד מאוד מרשים. נכון. כאילו מנגנים לנו את המוזיקה של הבית קפה, לכו הביתה. לא, מנגנים לנו את האואזיס, שזה אוהדי סיטי המניאקים האלה. לא דיברנו מספיק על סיטי, אז הם מתעצבנים. כן, מתעצבנים. בורנמוט, שפילד יונייטד אירחה את בורנמוט והפסידה 3-1. כל פעם שבורנמוט נצח, אנחנו נגיד את ברכותינו לשחר פרייברגר, האורח שלנו, שבדרך כלל אוהב לבוא ולהתארח אצלנו. שמע, בורנמוט, לאחר פתיחה לא משהו, לאט לאט, טפסת. חד משמעית. טפסת, משחקת טוב. אגב, אם הבאתם את סולנקה בפנטזי, אז... כאילו, המשחק היחיד שסולנקה לא מעורב בכלום. כל הכבוד אבל, שהם הבאתם את סולנקה בפנטזי. היה לי אותו ואהבתי אותו. אתם ריסק טייקרס נהדרים, אני אשמח לקחת אתכם לווגאס, לקזינו, ויהיה מגניב. אולי ננצח משהו. שמע, אני כן רוצה לדבר כאילו על ממש דקה, כאילו על כל העניין של... לא, רגע, לפני שאתה קופץ הלאה, אני רוצה לסיים את המשחק האחרון שעקבתי. חבר'ה, עשיתי שיעורי בית, אני מאוד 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 חשוב לי. מאז שיש לו את המנוי של האתלטיק. רוצה עוד משחק שיט שואו מטורף, אז היה לכם את ברייטון נגד נוטינגהאם פורסט, סבבה? נכון. אז בואו נתחיל עם זה שההגנה של פורסט מזעזעת, עדיין משחק בית של פורסט, הם שיחקו טוב, גיבס ווייט פשוט, הכל עובר דרכו שם. להזכירכם, שחקן ארסנל לשעבר. כן, הוא גם בישל את הגול לאלנגה בדקה השלישית שפתח את המשחק בטירוף, והוא גם זה שלקח את הפנדל, אבל מה שקרה בין לבין זה שאבן גם אלנגה לא מפסיק להפקיע. כן, אלנגה ממש טוב. זה עושה לך טוב שאתה עוזב את יונייטד. כן, לגמרי. אבן פרגוסון עם פסקל גוס פשוט חזר לחיים, פשוט שיחק הרבה יותר קדימה, כי איך קוראים לו? דזרבי פשוט שינה את כל הזה. היה שם אדום, כן? זהו, שנייה, אנחנו נגיע לזה. אז כמובן היה פנדל, היה אדום, ואז היה אדום שהוביל לפנדל, שני, היו 2 גולים, 1 דקה 40 בערכה, ג'או פדרו, ואז את הפנדל דקה 58, לפני הפנדל, לא יודע אם זה, לא משנה, תקשיבו, היה ככה, היה שריקה לפנדל, כן, היה שריקה לפנדל, זה הגול השני של זה, לואיס דנק הלך לשופט, לואיס דנק כנראה שכח באיזה שנתון הוא, באיזה שנה הוא, באיזה מגרש הוא משחק, ואז הוא התעצבן על השופט התעצבן, הוא אמר, תגיד, דפוק ואתה יודע, הוציא לו צהוב. המשפט הבא של לואיס דנק, בזמן שהשופט במרחק באמת אולי מטר ממנו היה
בולד פריק. בולד פריק, כן. והוא בא אליו ואמר לו, אמרת, מה? תראה איזה יופי, כרטיס אדום. לא, הוא עשה לו קודם כל כרטיס צהוב מבוטל. לא, זה היה צהוב שני, לא? לא, הוא הפך את זה. קיצר, תקשיבו, איזה טמבל דנק, מאוד מאוד לא מתאים לו, אבל מאותו דקה, הם משחקים ב10 שחקנים, הם בפיגור של גול אחד, והם צריכים לשמור על היתרון, ולא לאבד את 2 נקודות בחוץ מול נוטינגהאם פורסט. היה פה דזרבי ברמה שבסוף המשחק הוא פרץ לדשא ורץ בהתלהבות, שהם הצליחו, א', גם ככה היו ברייטון לא בתקופה הכי טובה, אבל הם הצליחו לחזור. איזה דביל דנק, זה פשוט לא מפתיע אותי, כאילו, איזה יפה פדרו, איזה יפה פרגוסון, יש פה פרגוסון גם, אני חושב שזה, מה, הגול החמישי, שישי שלו כבר, כאילו? כן, היה לו משחק עם 3, אז כאילו... כן, אבל עדיין, כאילו... גול רביעי או חמישי, איזה כיף, עוד חלוץ אנגלי, לא אנגלי, בריטי, צומח פה, אבל עדיין, כאילו... הוא אירי או סקוטי? נראה לי אירי. אנטישמי כלשהו, זה לא משנה. בשלב הזה. אחד האנטישמים האלה שם, לא יודע. אני רק מזכיר שיש היום עוד משחק היום בערב, שזה כאילו... כן, אנחנו מצטערים, אנחנו לא יכולים לסכם את וולפס נגד פולאם, אנחנו מאחלים לוולפס בהצלחה. לוולפס? אתה מכיר אותי. למה לא? זה השנייה נכון. זה בדם. שמע, יש לנו ליגת אלופות. כן. בזה, באמת, יונייטד זה משחק ש... כאילו גם אם יונייטד נצח, זה עדיין לא מבטיח לשום דבר. בשבוע הבא, כאילו בשבת הבאה יש לנו את ארסנל שתארח את וולפס, ברנפורד מארחת את לוטון, ברנלי מארחת את שפילד יונייטד, נוטינגהאם פורסט מארחת את אברטון, ניוקאסל מארחת את מנצ'סטר יונייטד ב-10 בלילה בשבת. וואו, נצא לדייט? אתה מותח לצאת אחרי 9 בערב מהבית? כן, כי כולם ישנים כבר. אז יאללה בוא, אם אתה גבר בוא. יאללה, סגור, אל תאיים עליי. בסדר. פגש באמצע. טוב, יאללה. או אתה רוצה, מה אני... כן. נראה. כן, בשבת, שבת בערב. בורנמוט מארחת את אסטון וילה, משחק לא פשוט עבורכם. גם בחוץ, גם בורנמוט בתקופה טובה. כן, ואנחנו צריכים בורנמוט... כאילו אין סיבה שלא... יש לנו עדיין טראומת מג'רארד, תחילת העונה הקודמת, אבל אנחנו כבר לא עם סטיבי ג'י, אז אני חושב שאנחנו נהיה בסדר. צ'לסי מארחת את ברייטון, ליברפול מארחת את פולאם, וסטה מארחת את קריסטל פלאס, ומנצ'סטר סיטי מארחת את ספרס. וואו. יש דאבל גיימוויק שבוע הבא? כן, מסתבר. יכול להיות. לא, אני לא יודע, אתה מסתכל באפליקציה של הפרמייר ליג ולא של הפנטסי, אז אני לא ממש יודע. זה אותו אחד, לא? לא משנה. עוד מעט יתחיל ממש טירוף, אנחנו נצטרך להוציא פרק כל יומיים, ואנחנו נשכח, ואנחנו זה, ויהיה ממש כיף, כי דצמבר מתחיל. נכון, ואנחנו נהיה מאוד שושים, והבוס שלנו והאנשים שלנו ירצו להרוג אותנו, אבל איזה כיף יהיה, מלא כדורגל. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה ל-R&D מרקטינג, שהם בעצם נותני החסות של הפודקאסט הזה. R&D מרקטינג מספקת מעטפת שירותי מרקטינג לחברות טכנולוגיה B2B וסאס, כמו כן לחברות e-commerce וריטל. e-commerce וריטל. יריב, באמת תומך. תודה רבה לך. תהנה מהוגה. יש לי הוגה? כן. אין לנו הרבה צפיות ביוטיוב, אז אין לך מה להראות את זה. כן, בסדר, לא משנה. העליתי תמונה על טוויטר, שם יש קצת... אתה יודע מה יקרה? הילד שלי יראה את זה ויגיד, אבא, שמרת לי הוגה? ואני אגיד לו, לא, כי זה היה שלי, לא, הילד שלך הוא בטוח. הילד שלי יש לו זה קטע עם מתוקים. הוא כמוך, לא, אבל הוא עוקב אחר בטוויטר, אתה כאילו הולך לקחת את זה הביתה? אני נכנס לטלפון שלו ואני עושה לנו לייק וויוז מהטלפון, ואז זה נראה כאילו... מה אתה? הוא צפה ביוטיוב שלנו. באמת? כן. אז אני כל פעם צריך להוריד אחד? ואני שורף לו את הדקות ביוטיוב, כי אשתי חסמה לו כמות יוטיוב ביום שהוא יכול לראות. אז הוא לא מבין למה נגמר, אבל לא עשיתי, אז אני לא יודע איך זה קרה, צריך לבדוק את זה. ראיתי את כל הפרק ביוטיוב שלנו. אוי ואבוי. חברים. תודה רבה לכם. תודה רבה, להתראות.